ערב טוב. נושא ההרצאה לילה, חלומות, זה דבר שמעניין כל אדם בעולם, כי כולנו חולמים. לפעמים החלומות טובים, לפעמים פחות טובים. לפעמים החלומות הם בעלי משמעות, לפעמים אין להם כל כך משמעות. יש הרבה פעמים שאנחנו חולמים כמה פעמים בלילה, אפילו אנחנו לא זוכרים מה חלמנו. אנחנו ניתן בזה את הכללים, כי הרי הדברים האלה התורה התייחסה אליהם. כל דבר שאנחנו אומרים, כמובן זה עם המקורות מהתורה, שבכתב, שבעל פה, מהגמרא, מהמשנה, מדברי רבותינו, באלפי שנה האחרונים. אנחנו רואים שהמקור הראשון שדן בעניין הזה של חלומות, הוא כבר בספר בראשית, פרק למד א'. התורה אומרת, ויהי בראת יחם הצון, וישא עיני וארא בחלום, והנה העתודים העולים על הצון, עקודים, נקודים וברודים. אנחנו רואים שהבורא עולם בכבודו ועצמו הגיע ליעקב אבינו בחלום וגילה לו איך הצון שעתיד להיוולד יהיה, עם נקודות, עם כתמים. כי הרי מי שקצת יודע את הסיפור, יעקב עמד להיפרד מלבן אחרי שנים שהוא ניצל אותו, ולבן אינו הייתה צרה ביעקב, ויעקב אמר לו, אם הצון יוולד כך וכך, הוא שלי, ואם לא, הוא שלך. אנחנו רואים שכבר בחלום הוא קיבל אינפורמציה, והאינפורמציה הזאת עשתה אותו איש עשיר מאוד. זאת אומרת, אנחנו רואים מקור בתוך התורה הקדושה, שחלום זה לא עניין של מה בכך, זה לא סתם כל מיני כימיקלים שמופרשים בתוך המוח וגורמים לך לאיזה אשליה, אלא החלום זה מסר. תכף נתייחס לכל סוגי החלומות, רק קצת לסבר את האוזן, המדענים גילו, יש לזה כמה גרסאות סותרות, אבל הגרסאות המקובלות, המדענים גילו שהחלום הכי ארוך הוא 9 שניות. יש כאלה ש... אתה יכול להשאיר את האורס, אני לא משתמש כל כך במקרן היום, אז אתה יכול להדליק. המדענים גילו שהחלום הכי ארוך, הכי ארוך, הוא 9 שניות. יש שחולקים, אומרים דקה, 2, כמה דקות. כולם מסכימים שהחלום הכי ארוך זה עניין של מקסימום כמה דקות. והרי כולנו יודעים שלפעמים הלכנו לישון וקמנו, ויש לנו סיפור של חודשים עם אלפי פרטים ושיחות ונסיעות, ופגשנו המון אנשים בחלום, וכשהתעוררנו התברר שאנחנו בסך הכל ישנו סך הכל כמה דקות. זאת אומרת, אותו אחד שלידינו אומר, מה? אתה סך הכל כמה דקות ישן, איך מספקת כזה סיפור ארוך לחלום בפרק זמן כזה קצר? מכאן אנחנו רואים שאינפורמציה שאנחנו מקבלים כשהנשמה היא נמצאת בתוך הגוף, היא מוגבלת לזמן של העולם הזה. אם הסיפור לוקח לו 20 שעות, אז שאתה מקבל אינפורמציה בעולם הזה ייקח 20 שעות. אבל כשהנשמה מופרדת מהגוף, כשהאדם הולך לישון, אומרים חז"ל, שחלק מהנשמה שלו אמנם נשאר בגוף, אבל החלק העיקרי של הנשמה יוצא מן הגוף, זה 1/60 מן המוות, ככה התורה מגדירה את השינה, ובזמן שהנשמה יוצאת מהגוף, אז היא מקבלת חוויות, אינפורמציות, דברים מסוימים, כאשר היא מנותקת מעולם החומר. לכן כשהעולם הרוחני, שאינו תלוי בזמן, אמרתי לכם כבר פעם, כל מקום שיש חומר יש זמן. מקום שאין חומר, הממד של הזמן לא קיים כמו בעולם הזה. לכן כשהנשמה יוצאת, אפשר להכניס בנשמה הזאת חודש, שנה, 10 שנים, 1,000 שנה, תלוי כמה הבורא רוצה. אם הבורא רוצה להכניס בנשמה שלך חוויה מכאן ועד 1,000 שנה סיפור, אתה יכול לקבל את זה בנשמה בזמן שהנשמה יצאה מתוך הגוף. ואם הוא רוצה להכניס רק אינפורמציה של שעה, אז אינפורמציה של שעה, שאתה מתעורר, אתה מספר שזה סיפור של שעה. זאת אומרת, כל המגבלה של זמן הוא רק כשהנשמה נמצאת בתוך הגוף. דרך אגב, למי שמכם מתבונן קצת בהרצאה של חיים אחר המוות שנתתי כאן לפני כמה שבועות, שם דיברתי במפורש על מציאות שאנשים נפטרים וחוזרים לחיים. זה נקרא מוות קליני. ורואים שהנשמה של האדם יצאה מן הגוף לאותם כמה דקות שהגופה שלו הייתה מתה, ללא דופק, ללא נשימה, ללא תחושות, ללא גלי מוח, וכל הדברים האלה שמעידים על מוות גמור מבחינה טבעית ליותר מ6 דקות,
רואים שהאנשים האלה שחזרו לחיים, היה להם אינפורמציה לתת שלקחה שנים, ממש, הם יכלו לספר על דברים, על כל מה שנקרא בבית חולים, הם יכולים להגיד לך כל פרט ופרט, הם ראו את כל חייהם, 60, 50, 70 שנה, תמונה, תמונה, מהרגע שנולדו וזחלו על הרצפה כתינוקות, עד לאותו רגע של המוות, שבפועל הם בסך הכל היו כמה דקות מתים, שהם חזרו לעולם, והם יכלו לתת אינפורמציה שאדם בשר ואדם לא יכול לתת. למשל, אם אדם נפטר בקומה א' של בית חולים, ברור שבזמן שהוא היה מת ואחרי כמה דקות חזר לחיים, מבחינה שכלית, הוא לא יכול להגיד מה קורה בקומה שביעית בכל הבית חולים. כל חדר וחדר, כל רופא ורופא, כל חולה וחולה, לתאר מה יש מעל התקרה, מה יש מחוץ לבית חולים, מה יש בחלונות של הצד המזרחי של הבניין והצד השני, ולספר שבאותו זמן שהוא היה בקומה שביעית, הוא בעצם גם היה בקומה ראשונה ושנייה ושלישית, הוא היה בחדרי המיון, הוא היה בחדרי הניתוחים, באותם 5 דקות הוא כבר סייר בבית חולים סיור שהיה לוקח לנו חודשים. וגם כן כמובן, לא היינו יכולים לזכור את כל הפרטים. זאת אומרת, רואים שהנשמה יוצאת מהגוף, אין לה מגבלות. זו עוד דוגמה. דוגמה נוספת לכך שהנשמה היא רוחנית, הרי כבר אנחנו אומרים בתפילה ובדברי רבותינו, נשמה זו שנפחת בי תאורה, אתה ורעתה, אתה הצרתה, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני, ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך וכו', זה הנוסח. זאת אומרת, הנשמה הזאת ברור לי שכרגע היא אצלי בגוף הפיזי הזה בתורת פיקדון. והתורה כבר לימדה אותנו את סוד תכלית החיים, מותר האדם מן הבהמה עין, אין לאדם שום יתרון על בעלי החיים, מלבד הנשמה הטהורה, שזה ההבדל היחיד בינינו לבין בעלי החיים, שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא, כיוון שהיא ברת בחירה, יש לה בחירה חופשית, ולכן יש לה שכר ועונש, ולכן קיבלנו תורה עם עזרות, מה כן לעשות ומה לא לעשות. לבעלי חיים לא התקבלו שום הוראות, הם חיים לפי אינסטינקטים, איך שהם נולדים הם יודעים בדיוק מה הם צריכים לעשות. אין לשימפנזה או לחזיר שום ספקות מה תכליתו בחיים. אין לו גם ישיבה פילוסופית בינו לבין עצמו, מה תפקידי פה בעולם? למה יש לי כזה אף ולא כזה? למה יש לי 4 רגליים ולא 2? זה לא מעניין אותו הדברים האלו, כמו רובוט. יש אש הוא בורח, יש מים הוא קופץ, יש אוכל הוא רץ לאכול, יש בוץ הוא מתפלש בבוץ, ככה הוא מתוכנת. אבל אנחנו ברי דעת, זה מה שהתורה אומרת, דעת קנית, מה חסרת, יש לך דעת מפותחת, עבדת על המידות שלך, הגעת למדרגה גבוהה, אז יש לך דעת, לא חסר לך כלום, כי אתה שליט על היצרים שלך, אתה שולט בתאוות החומר, אתה שולט בתאוות האכילה. למשל, אם תהיה חתונה, אתה לא תהיה הראשון שרץ לעוגות, אתה תלך בעדינות, בנימוסין. אני לא מוכר את הכבוד שלי בשביל חתיכת מאכל. אם אתה נוסע ברחוב ויש נשים לא צנות ברחוב, אתה שולט בעיניים שלך. אתה לא צריך לא לפספס אף תמונה אחת לא צנועה. אתה שולט לעצמך. אתה אדון ליצרים שלך. ואם אין סיגריה, אז לא תהיה סיגריה. אני שולט בתאוות שלי. התאוות שלי לא מכתיבות לי את החיים. דרך החופשיים, מה שקוראים החילונים, הם כל הזמן חושבים שמי שחי לפי התורה והמצוות, מה שנקרא דתי היום, אז הכל אסור, אסור. אבל האמת היא שזה בדיוק הפוך. מי שחי לפי הוראות, אז הכל אצלו בשליטה. אבל מי שחי בלי הוראות, הכל אצלו מבחינת הוא אסור של החומר, של התאווה שלו. היצר הרע השתלט עליו בכזאת צורה שהוא ממש תפס את ידיו ורגליו, הוא לא יכול לעשות שום דבר, אלא רק מה שהיצר מכתיב לו. היצר מראה לו איזה בחורה לא צנועה, מאותו רגע הוא מסוגל גם להרוג בשביל זה. ואם אין סיגריות, הוא ילך 3 שעות למצוא, אם יש איזו שביטה של סיגריות, הוא ילך 3 שעות עד שהוא ימצא קופסת סיגריות. ואם הוא לא ימצא, הוא גם ישבור מכונית. כיוון שיש קופסת סיגריות בתוך האוטו. למה? כיוון שהוא צריך סיגריה, ואין לו שליטה על זה. והראיה של הדברים שאני אומר הם פשוטים מאוד. אנחנו רואים היום בעולם, לדוגמה, שבמדינת ישראל, מקום המדינה ועד היום, כבר רצחו יותר מ2 מיליון תינוקות. בהפלות. למה עושים את זה? כיוון שאנשים לא שולטים ביצרים שלהם, ומקיימים יחסים אסורים, ועושים כל מיני הרפתקאות שאסורות לפי חוקי הבורא, ויש לזה תוצאות והשלכות. ואחר כך, כיוון שמהיחסים האסורים ומהעבירה החמורה, נולד ילד לעולם ונכנסה בו נשמה, אז מה המוצא? זה הרי לא נוח לי בגיל כזה לגדל ילד.
אז מה הפתרון? מהפח אל הפחד. עד עכשיו הייתי חוטא בענייני מין, עכשיו אני גם נהפך לרוצח, כיוון שלא נוח לי לגדל ילד שלא תכננתי. אני כבר לא מדבר על כאלו שיש להם כבר 3-4 ילדים, ובטעות יש להם עכשיו את החמישי בדרך, והם פוחדים שלא יהיה להם מספיק כסף לשלם עליו, אז הם הולכים, הורגים אותו, בגלל שאין להם מינימום של אמונה בבורא. אם הם רק היו יודעים שהתורה הבטיחה שכל ילד שנולד, נולד עם לחמו בידו. תינוק בא ולחמו בידו. כל בן אדם שנולד לעולם, הפרנסה שלו מהיום שהוא בא לעולם עד היום שהוא יעזוב את העולם, היא נקבעת לו כבר. הגמרא אומרת, 40 יום לפני היווצרות הוולד, עומד מלאך לפני ריבונו של עולם ואומר, ריבונו של עולם, טיפה זו, מה יהיה עליה? מה אתה הולך להוריד בגורלה של אותה נשמה שיורדת עכשיו לזוג הזה, שיזדווג, היא נכנסת להיריון, אתה הולך להכניס שם את אחד הנשמות שמחפשות לרדת לעולם. איזה חיים הולך להיות לאותו אחד? ואז מחליטים, אם יהיה חכם או טיפש, הוחלט. אם יהיה זכר או נקבה, הוחלט. עשיר או עני, הוחלט. בריא או חולני, הוחלט. רק מה לא? דבר אחד לא הוחלט. צדיק או רשע, לא נאמר. ללמדך שכל תכלית בואו של האדם לעולם היא הבחירה אם להיות צדיק כמשה רבנו או רשע כירובעם בן נבט. מי שרוצה קצת ללמוד את העניינים קצת יותר לעומק, ספר הרמב״ם, היד החזקה, משנה תורה, חלק א', הלכות תשובה, תקראו את זה מההתחלה עד הסוף, ייקח לכם פחות משעה, תלמדו הרבה על תכלית החיים. שם הוא מדבר ומסביר בדיוק מה ההבדל בין בני אדם לבעלי חיים, בין יהודים לגויים, מה זה העניין הזה של תשובה על אדם שחטא, עד איפה זה מגיע, וכו' וכו'. הדברים האלה ברורים וכתובים וניתנו לנו בהר סיני ועברו מדור לדור. נחזור לענייננו, אז באנשים שנפטרים מוות קליני, הם נותנים כמות של אינפורמציה שלעולם הם לא היו יכולים לקלוט בזמן שהם היו ערים בתוך גוף. למשל, במשטרת ישראל פיתחו שיטה מאוד מעניינת לתפוס שודדים. כנראה שהם משתמשים בזה לכל מיני עניינים, לא רק לתפוס שודדים. למשל, נאמר שיש איזו אישה זקנה הולכת עם תיק ברחוב, ובא איזה שודד עם אופנוע בנסיעה מהירה, חוטף לה את התיק ונוסע. מה הסיכויים שהאישה הזאת תצליח לראות את השודד? שואפים לאפס. שמגיעים המשטרה ומרימים אותה מהרצפה, שואלים אותה איך היה נראה השודד, אין תשובה. איזה צבע היה אופניים, אין תשובה. כלום היא לא יכולה לומר. אף אחד לא הספיק, זה הכל היה במהירות. עכשיו מכניסים אותה לחדר היפנוזה. מה זה היפנוזה? היפנוזה זה חדירה לעומקי נשמתו של האדם. מה שאי אפשר לעשות שהאדם בעקיץ, שהאדם בעקיץ, המודע מבטל אצלו את התת מודע. מה הפירוש? יש קנצ'ס ויש סאב קנצ'ס. ברגע שאתה ער ואתה ערני, המוח שלך עובד עם הפרנט, לא עם הבק. זאת אומרת, מה שמדברים איתך, אתה ערני ואתה קולט את הדברים. אבל יש לך מה שנקרא סאב קנצ'ס, זה מה שנקרא סטורג', מחסן שמאחסן את כל הדברים שראית בחייך, מהרגע שנולדת, כל מסמר, כל פרט, כל צבע, כל מנורה, כל כתובית, כל דבר שראית, כל פרצוף של כל בן אדם ובן אדם שראית אי פעם, הכל מוסרד ומוקלט אצלך במוח. ואפשר לעבור נקודה נקודה שלב שלב ולהוציא את זה מהאינפורמציה אצלך, מתוך הנפש. ולא רק של החיים האלה, אפילו של חיים קודמים. ומה הראיה? מי שמכם פספס את ההרצאה שנתתי כאן חיים אחר המוות, זה נמצא ב-divineinformation.com באתר שלי, אני יכול לתת לכם את הכתובת אחרי ההרצאה. שם מדברים על זה, אני מראה תמונות, הוכחות, מחקרים מדעיים, שמשאירים שום ספק, אין צל של ספק, שהאדם פה הוא רק בביקור, הוא היה פה כבר בגופות שונים, ומה שמעניין הוא שהנשמה, החלק האלוקי הזה שנקרא נשמה, הקליטה את כל הגלגולים שהוא היה פה בחיים האלה. למשל, אם הוא היה פה לפני 100 שנה, זה מוקלט מאלף עטף. אם הוא היה לפני 1,000 שנה, זה מוקלט מאלף עטף. מה הראיה? בזמן שמאפנטים יהודים וגויים, מוצאים דבר מאוד מעניין. למשל, אם אני יודע שאני ישראלי ומעולם לא למדתי חוץ מעברית ומאנגלית שום שפה, לא יודע צרפתית, לא יודע, 5 מילים לא יודע אפילו, 5 מילים לא יודע, לא יודע רוסית, לא יודע ערבית, אם יאפנטו אותי עכשיו ויצלמו אותי בווידאו ואחרי שיחזירו אותי להכרה
התברר שאני מדבר באיטלקית או בצרפתית, שפה שאני בכלל לא מכיר. ואני עונה לשאלות של אותו מראיין בשפה איטלקית. ושאני חוזר לקנצ'ס, אני שומע את עצמי, רואה את עצמי בווידאו, מדבר איטלקית, ואני לא מבין מה אני אומר. מניין באה אותה שפה? האם אפשר להפנט בן אדם ופתאום האדם הזה מתחיל לדבר שפות מסוימות? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כשמדברים איתו, שואלים אותו איפה אתה נמצא בשנת 1920. תתאר איפה אתה. אז הוא מתאר לך את הכל בשידור ישיר. אני נמצא עכשיו בגרמניה, אני ברכבת, ועוד מעט לוקחים אותי לגטו וככה, ומספר לך ממש בשידור ישיר מה קורה. לפעמים גם הם צורכים, לפעמים מתחילים לפקוט. באחד ההיפנוזות, איזה ילדה, היא הייתה בת 17 בשואה, והיא עמדה מול כיתת יורים. ותוך כאלה שמדברים איתה, היא הורידה את הראש ומתה בזמן ההיפנוזה. מדברת יידיש, והיא לא יודעת יידיש בכלל בחיים האלה. זאת אומרת, יש אלפים של אלפים של ראיות, לא רק אצל יהודים, גם אצל גויים. למשל, יש גויים שהיו איירישים לפני 800 שנה. יש איזה הולנדי אחד שהוא מתאר שהוא היה חי בהולנד לפני 300 שנה, הוא חקלאי, הוא מתאר את כלי החפירה והחרישה מלפני 300 שנה. וייקינג הוא היה. חופר, הוא מתאר איך הוא היה חופר, איך הוא היה חורש. והוא מדבר בשפה עם מבטא שלפני 300 שנה. קראו פעמים שבזמן ההיפנוזה אנשים דיברו בשפה שאף אחד בעולם לא מכיר. לא יודעים איזה שפה זו. והיו עוברים מחוקר לחוקר לחוקר, ולפעמים הצליחו לגלות איזה שפה זאת. לפעמים עד היום לא התברר איזה שפה הם מדברים. יכול להיות שזה לפני 1,500-2,000 שנה באיזה מקום, שהשפה הזאת נכחדה מהעולם ולא יודעים מה הוא אמר. והוא מדבר כמו שהוא היה אז. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש מציאות של הגוף, שהוא זמני פה 60, 70, 100 שנה ונגמר, אבל יש את המציאות הזו של הנשמה, שהיא כאן חוזרת ומתגלגלת, וכל פעם יש לה תיקון מחדש, עד שבסוף, כמו שהתורה מסבירה, התורה כבר הרי דיברה על הדברים האלה הרבה לפני הפרפסיכולוגיה, עד שהתורה אומרת שיש את מה שנקרא יום הדין הסופי, שלוקחים את כל הגלגולים וכל הציונים שלך בעולם, ושופטים את האדם לחיי הנצח במדרגה לפי כל הגלגולים שלו. בינתיים כל גלגול וגלגול שהנשמה יוצאת מהגוף, יש לה שנה משפט בשמיים, לכן אומרים שנה קדיש על הנפטרים. שום דבר לא מקרה, כל דבר מתקשר בפאזל, רק צריכים ללמוד. אני תמיד אומר, הרי בורות, אין לך עוול יותר גדול מזה, להיות בור. אדם שהוא בור הוא מסכן הכי גדול, למה? הוא כל הזמן חושב שכולם טועים, רק הוא צודק. תבוא ותבדוק, תתווכח. תביא ראיות נגד. אדרבה, אתה מוזמן. היהדות אף פעם לא התחמקה משאלות. כל התלמוד זה שאלות ותשובות. כל שורה, קושייה, תירוץ, קושייה, תירוץ. אצל הנצרות, אסור לשאול שאלות. אם אתה שואל איזה שאלה על איזה מה שכתוב בברית החדשה, מנדים אותך. אסור לשאול שאלות. למשל, אם תשאל, איך ייתכן שישו הכיל 500 איש מכיכר לחם אחת? שאלה לגיטימית. אז מהירים לך, אסור לשאול. ואם תשאל שוב כזו שאלה, אתה לא רצוי שם. הם לא פותחים שום דרך לשאלות. ושמתווכחים איתם ויכוחים פילוסופיים על הנצרות, הם עונים את התשובה הזאת. דברים שברוח לא ניתנים להוכחה. שזה שטות הכי גמורה, כי התורה כל הזמן מדברת על ידיעה ולא על אמונה. אצלנו בתורה כל הציוויים שהבורא ציווה את היהודים זה לדעת. וידעתם כי אני השם, לדעת כי אני השם מקדישכם, לדעת כי אני השם הוצאתי אתכם ארץ מצרים, וידעת היום, וידעת היום, והשבותי לבביך, הכל בלשון ידיעה, שום דבר לא בלשון אמונה. פעם אחת בתנך שרצה הקדוש ברוך הוא לדבר על אמונה, כתוב למען תדעו, ותאמינו, ותאמינו לי, ותבינו כי אני השם אחרי, לפני לא היה ואחרי לא יהיה. זאת אומרת, יש כאן שילוש, קודם כל ידיעה, תמיד זה בא קודם. אם אין לך ידיעה, אין לך כלום. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה חייב לדעת שאני מנהל את העולם. אין עלה בעולם שנופל מבלי השגחתי. אם העלה נופל ימין או שמאל, גם זה בא אצלי במשפט בראש השנה. אם העץ הזה יהיה לו פירות השנה או לא, בטוב ישבט אני גוזר. אם יש כמה ראשי שנה, לעצים, למלאכים, לאנשים רגילים, לבעלי חיים, כל מיני דברים מסוימים, שהתורה, קיבלנו את האינפורמציה הזאת בהר סיני. אז אנחנו חוזרים לעניין, אנחנו נתתי לכם קצת פריוויו, קצת הקדמה לאלה שלא מכירים, כדי שתדע שלא תטעה,
אתה לא זמני פה, אתה לא בביקור אחד ואתה מת ואתה נהפך לאפר. היום המדענים, הגויים כבר הוכיחו שיש הישארות הנפש בלי כל צל של ספק. אין היום פרפסיכולוג אחד בעולם שמכחיש שיש הישארות הנפש. אחד אפילו לא. אם תמצא אחד כזה, ביום שהוא יגיד את זה, הוא גמר את הקריירה שלו. אין. יש תוכניות ברדיו, ב-AM, באמצע הלילה, שעות, הם מדברים על זה. אנשים שנפטרו וחזרו לחיים מתקשרים ומעידים. אם אתה שומע מה הם מדברים, אתה צוחק. אתה אומר, תראה, כל מה שהם אומרים זה חזלים מפורשים. רק הם לא יודעים, הם הגיעו לזה בכוח החקירה. אצלנו קיבלנו את זה במתנה מן הבורא. אז אנחנו רואים, אנחנו מנסים לברר מה זה חלום. מה זה המציאות הזאת שבתשע, עשר שניות אפשר לקבל שנה אינפורמציה? בזמן של 9-10 שניות. הרי יש שם שיחות שלקחו שעות. איך זה נכנס ב-9 שניות? מאיפה בא כל התיאורים האלה? אז בואו נראה. דוגמה ראשונה, המקור הראשון לחלום בתורה, והיא בעת יחם הצון, הצון התעבר, תקופת היחום של הצון, ועשה עיניי, מי מדבר? יעקב אבינו. ועשה עיניי וערה בחלום, והנה העתודים העולים על הצון, עקודים נקודים וברודים. זאת אומרת, אני רואה איזה צון עומד להיוולד, ולפי זה הוא עשה את ההסכם עם לבן. ולכן כל מה שנולד, הכל הוא לקח. וזה היה מה שנקרא הפנסיה שלו. אחרי 20 שנה שהוא שירת את אותו לבן הרמאי, כן? הוא יצא ברכוש כבד. בואו נראה עוד כמה ראיות. והאיש משה ענב מאוד, זה מופיע בספר במדבר, פרק י' ב', מכל האדם אשר על פני האדמה. ויאמר השם פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד, ויצאו שלושתם, וירד השם בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים, ויצאו שניהם. ויאמר, שמעו נא דבריי, אם יהיה נביאכם השם במראה אליו את ודה בחלום אדבר בו. כל נביא שהיה עד היום, באתי אליו אך ורק בחלום. מה המשך הפסוק? לא כן עבדי משה. משה יוצא דופן מכל הנביאים, לכן הוא נקרא אדון כל הנביאים. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו. פה אל פה אדבר בו, בהקיץ. יכול להיות 2 בצהריים, הבורא מחליט למסור למשה רבנו מסר, הוא לא צריך שילך לישון. על המקום הוא מתוודע אליו, הוא מקבל אינפורמציה והולך ומוסר אותה הלאה. זה ההבדל בין משה לכל שאר הנביאים. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו, הוא מראה ולא בחידות. הכל בתמונה ברורה הוא רואה ממני, אין שום ספקות. הוא תמונת השם יביט, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי משה? הוא מדבר על האחים של משה, אהרון ומרים, שהם דיברו ביניהם על משה קצת לשון הרע, ממש לא, לא ממש לשון הרע, כי סך הכל הם התכוונו לטוב, הם רואים שמשה פרש מאשתו. אז הם אמרו, מה הוא עושה? מה, מי אמר שכך צריכים לנהוג? הם מתכוונים לשם שמיים. מיד הקדוש ברוך הוא מגיע אליהם, והוא אומר להם, תצאו רגע, והוא מתחיל לתת להם מוסר. לאהרון ולמרים, ואומר להם, איך לא פחדתם לדבר על משה? הרי אתם לא רואים שמשה הוא שונה מכל שאר הנביאים? הוא היחיד מהנביאים שאני מסכים לדבר איתו פנים בפנים, ולא בחלום. למשל, עם בלעם, מי שקצת מכיר בתנ"ך, בתורה, בפרשת בלק, כתוב שרצו הגויים, בלק רצה לסחור את בלעם לקלל את עם ישראל, כיוון שהוא היה נביא של הגויים, גם לגויים היו נביאים. אז כתוב שבאו אליו, אמרו לו, אנחנו רוצים לקחת אותך לבלק, כדי שתבוא ותקלל את עם ישראל, כדי שננצח אותם במלחמה. אז הוא אמר להם, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה, אני צריך לקבל הוראות מהבורא. אז הוא אמר להם, המתינו כאן הלילה, תישארו לישון פה הלילה, ואראה מה הוא אומר לי בחלום, ואני אגיד לכם מחר. זאת אומרת, הוא לא יכול היה עכשיו לקרוא לבורא בשעה 4-5 אחרי צהריים. הוא צריך ללכת לישון, כדי שהבורא יבוא אליו בחלום, ויגיד לו מה צריכים לעשות. אותו דבר עם נתן הנביא. נתן הנביא בתקופת דוד המלך, הוא היה הנביא, מי שמכיר את כבשת הרש. אז נתן הנביא, דוד המלך יום אחד בא אליו בהתלהבות ואמר לו, החלטתי לבנות בית להשם. החלטתי לבנות את בית המקדש. אז אמר לו הנביא, כל מה ש... נותן לו ברכה, כל מה שתעשה תצליח. תצליח, תבנה בית המקדש, מברך אותו. הולך הנביא לישון בלילה,
הקדוש ברוך הוא לא בא אליו על המקום. רק בלילה, שהלך לישון, בא אליו הקדוש ברוך הוא בחלום, מי שיקרא את זה בפרשה בשמואל א' שם, מה הוא אומר לו? למה אמרת לדוד שהוא יבנה את בית המקדש? זה לא נכון. דוד לא יבנה את בית המקדש. הידיים שלו שפכו הרבה דם. הוא הוציא אנשים להורג, והוא נלחם במלחמות, אפילו שהכל היה דם, דם אמיתי, דם שהיה צריך לשפוך. רוצחים, מלחמה, אויבים. כיוון שסוף כל סוף הידיים האלה שפכו דם, הוציאו נפשות של אנשים מהגוף, ידיים כאלה לא יכולות לבנות לי את בית המקדש. לך תגיד לו שהוא לא יבנה את בית המקדש, אבל בנו שלמה יבנה את בית המקדש. זאת אומרת, מה אנחנו רואים? הנביא בזמן שהיה בהקיץ, לא הייתה לו אינפורמציה יותר מאדם רגיל. הוא לא ידע בעצמו, הוא נתן לו ברכה. אין לו רוח הקודש, אין לו נבואה כל הזמן. מתי הוא קיבל את הנבואה? באמצע הלילה. רק באמצע הלילה, הקדוש ברוך הוא בא ואמר לו, לך תתקן את מה שאמרת לדוד המלך. בואו נמשיך להתקדם. המלבים מסביר פסוק בספר ירמיה, פסוק פרק חף ג' אומר המלבים ככה, אלה שמגיעים עכשיו, חבל, הפסדתם לפחות חצי שעה טובה, זה יופיע באינטרנט, חבל שתפסידו את זה, מקווה שתבינו בכל זאת. בכל זאת, המלבים מסביר פסוק בירמיה חף ג', מה אומר המלבים? הנביא יודע ההבדל האמיתי בין החלום ובין הנבואה. ואם יודע שיש איתו חלום, יספר שהוא חלום, לא שהוא נבואה. ואם יודע שהדבר איתו הוא נבואה, ידבר דברי אמת, ולא יערב בו חלומות והבלים, שהחלום הנבואי, חלום שנותן לך נבואה על מה עומד להיות, לא נמצא מעורב בו שום תבן ופסולת. ושום דבר בדוי, רק בר נקי ודברים אמיתיים. יש שני סוגי חלומות. יש חלומות שמעורבבים בהם שקר, ויש חלומות שהם נקיים תיאורים. למשל, הייתי בשבתות לפני שבוע, לא אתמול, שבת שעברה, ואחד הרבנים שם סיפר שהוא היה בן 14, קרה לו משהו מאוד מעניין. הוא ואחיו. הוא הלך לישון וחלם שאבא שלו עומד למות עוד כמה ימים. שהוא קם בבוקר, הוא חשב, לומר לאבא שהוא עומד למות, או לא לומר, לא לומר, אמר, עדיף לא לפתוח פה לשטן, אני לא אגיד לו, להכניס אותו ללחץ. אחיו בא אליו, אומר לו, אתה יודע איזה חלום היה לי? אחיו, אותו לילה, באותו זמן, חלמתי שאבא עומד למות. אחיו, אומר לו, מה אתה אומר? גם אני חלמתי את אותו חלום. ומתארים אחד לשני את החלום, שניהם בדיוק אותו חלום. והוא כן הלך ואמר לאבא, ובדיוק שבועיים אחרי הוא נפטר. בגיל צעיר מאוד, האבא זה נפטר. זאת אומרת, אנחנו רואים, יש כאלה חלומות. והם קיבלו את האינפורמציה ממש מדויק, שניהם. גם הוא וגם הוא. לפעמים אותו אדם חולם את אותו חלום כמה פעמים, עושרים לו מסר משמיים. עוד מעט נראה דוגמאות לחלק מהחלומות. בואו נמשיך ונתקדם. בספר בראשית, פרק חף, כתוב, ויבוא אלוקים אל אבי מלך בחלום הלילה. מה אנחנו רואים? הנה מקור שלישי כבר בתורה, שהבורא בעצמו מגיע לאדם בחלום הלילה, ונותן לו אינפורמציה. ויאמר לו, אינך מת על האישה אשר לקחת והיא ברולת בעל. הוא עמד לקחת את שרה, אשת אברהם לאישה, הוא לא יודע שיש את איש, הגוי, ובא לו הקדוש ברוך הוא בחלום, כיוון שהוא ידע שהוא לא יודע, כדי להציל אותו מלקחת אשת איש, את שרה אימנו. ואז הוא בא בבעלה לאברהם אבינו למחרת, למה לא אמרת לי שזאת אשתך ומה כמעט ושכב אחד העם איתה, עשית לנו עוול וכו' וכו'. זאת אומרת, מה אנחנו רואים? שיש גם לפעמים עזרות, וזה מדובר פה בגוי, אבי מלך, שהבורא בא ונתן לו אינפורמציה בחלום. יש בספר מלכים א', פרק ג', כתוב, בגבעון נראה השם אל שלמה בחלום, בחלום הלילה, ויאמר אלוקים שאל מה אתן לך. שלמה המלך היה בן 12, בא לו הבורא אחרי שאביו נפטר, הוא המלך החדש בן 12, אומר לו שאל מה אתן לך, תבקש ממני משהו. מה אדם היה מבקש? תן לי הרבה כסף וזהב, תן לי צבא הכי חזק בעולם, תן לי להתנקם בכל האויבים שלי,
תן לי, אני יודע מה, כל אחד והתאוות שלו, כן? מה הוא ביקש? תן לי לב נבון לשפוט את עמך בצדק. תן לי להיות שופט, אני צעיר, שיהיה לי את החוכמה לשפוט, לעשות משפט צדק. אז בימיהם המלך היה השופט הראשי. והקדוש ברוך הוא אמר לו, כיוון שלא ביקשת טובות אישיות, וביקשת למען עמי, אני נותן לך גם חוכמה, גם כסף, גם זהב, גם נגד האויבים שלך, הכל, וכך היה. כי הוא היה האיש הכי חכם בעולם, הוא קיבל ברכה. רק מה אנחנו רואים פה? שגם כשאדם מתפלל לבורא למשהו, צריך לחשוב טוב טוב מה כדאי לבקש ומה לא. אם אתה מראה לבורא שאכפת לך מעם ישראל, אז ממילא גם לך הוא נותן דברים. אבל אם אתה רק מבקש לעצמך כל הזמן, אומר הבורא, תראה איזה אגואיסט, 20 שנה הוא מתפלל, פעם אחת הוא לא ביקש משהו על עם ישראל, על החיילים המסכנים, על החולים בבתי חולים, על כל האומללים שאין להם מה לאכול, אני יודע, על היתומים ועל האלמנות, וכו' וכו'. יש הרבה מספיק על מה לבקש לכלל ישראל. זאת אומרת, זה מציאות שלומדים מהחלום הזה של שלמה המלך. נמשיך הלאה. שיוסף עמד לפני פרעה, ופרעה היה לו את החלומות המפורסמים, כן? 7 שנים טובות, 7 שנים רעות. מה אמר לו יוסף לפרעה? הלא לאלוקים פתרונים. לא יוכל אדם לפתור חלומות בשלמות, אם לא בהיות רוח אלוקים מתנוססת בו. אדם רגיל, סתם עמך, בשר ודם, מלא בעבירות, מלא בניבולי פה וכאלה, ולא טהור וטמא וכל הדברים האלה. אין לו רוח נקייה כדי לפתור חלומות על אליבא דאמת. אבל תראו מה כותב הכתב והקבלה, זה אחד מספרי הקבלה החשובים. הוא אומר ככה, רוב החלומות היום בימינו באים מהרהורי דיומה, ממה שאתה חושב. היית אצל רופא שיניים, שעתיים ישבת שם, קותחים לך בשיניים, אתה הולך לישון, אתה חולם שהשיניים שלך נשברות. אף על פי שמובא בגמרא שזה חלום רע מאוד, שאדם חולם שהשיניים שלו נשברות, לא בהכרח יש לזה תנאים, אם זה בבוקר, אם זה בתחילת הלילה, אם זה לקראת הבוקר, אם חשבת על זה בימים האחרונים, או לא חשבת, כמה פעמים החלום חזר, וכו' וכו'. אז הוא אומר, רוב החלומות הם מהרהורי היום. מה שחלם וחשבת ודיברת ביום, ברוב המקרים זה מופיע לך בלילה. למשל, נשבר לי השעון, אז בשבת חשבתי כבר ביום ראשון, אני אלך לחבר שלי, הוא עובד במנהטן, אני אתן לו כבר, נשבר פעם שנייה, אני אתן לו שיסדר לי את החלום, את השעון. בלילה חלמתי שאני יושב איתו ואומר לו, קח את החלום, את השעון, תסדר לי את זה, תעשה טובה, אני צריך שעון, תביא את זה מהר. כל הלילה אני חולם על מה שחשבתי במשך היום. מה אתה רואה פה? שהחלומות הולכים אחרי הרהורי היום. נמשיך הלאה. הוא אומר, רוב החלומות באים מהרהורי היום, או על ידי מערכת השמיים, כוכבים, כל מערכת השמיים, או על ידי רוחות ושדים, ומיעוטה דמיעוטה מהם, הקצת שבקצת, באים על ידי מלאך. והחלומות הבאים על ידי מלאך, הם אשר אין להם רק פתרון אחד אמיתי. יש פתרון, יש מלאך שמביא לך חלום, והחלום הזה יש לו פתרון אחד אמת. כל השאר זה שטויות. חלום אחד עם פתרון אחד. והפותר צריך להיות איש אשר צלם אלוקים עליו, ורוח השם מתנוססת בו. לכן, מתענים, הכוונה צמים, על מקצת החלומות, כי חוששים פן באו על ידי מלאך. אולי זה באמת חלום רע, שהמלאך הביא לי מסר רע, חס ושלום. אמנם רוב החלומות באים על ידי סיבות ואמצעים אחרים, הם שיוכלו להשתנות על ידי פתרון מטוב לרע ומרע לטוב. יש חלומות שהם לא סולת נקייה, שהם לא באים על ידי מלאך, לכן חשוב מי פותר אותם. אם בן אדם פותר אותם לטוב, זה יהיה טוב. אם הוא פותר אותם לרע, הביא עליך רע. לכן חשוב מאוד לא לכל אחד ללכת ולספר את החלומות. ועל מין חלומות אלה אמרו חכמים, כל החלומות הולכים אחר הפה. הפתרון של החלומות הולך אחר הפה של זה שאמור לפתור לך את החלום. אם אמר, למשל, ראה שאתה מת בחלום, נפלת בתוך הים, טבעת, מה הוא אומר? יופי, מצוין, נפלת לתוך מים, זה סימן שתהיה תלמיד חכם. מים זה תורה, אדם שנופל בתוך המים, זה סימן שהוא הולך להתאר, וגם כן מוות, זה סימן שיהיה לך חיים ארוכים, וככה נהיה. ואם הוא אומר הפוך, או זה רע מאוד, זה סימן שאתה הולך להפסיד את כל הכסף, או למות, או להיות חולה, חס וחלילה, ככה יהיה, תראו מה זה כוח הפה. ככה כתוב בגמרא. ועל מין חלומות אלה אמרו חכמים, כל החלומות הולכים אחר הפה.
כמבואר בפרק הרואה בגמרא, מין חפדלת פותרי חלומות, אחד הלך ל-24 פותרי חלומות מומחים. וכל אחד מהם פתר אחרת את החלום, וכל 24 הדברים שאמרו לו, התקראו לו. כל 24 הדברים שהם אמרו לו. אחד אמר לו, תהיה ככה, אחד אמר לו, תהיה עשיר, אחד אמר לו, תהיה חולה, אחד אמר... כל מה שאמרו לו קרה. ומה אנחנו רואים מפה? שהכל הולך אחר הפה. קצת מסובך, אוקיי. כתיב בחלום אדבר בו. מצד אחד כתוב בגמרא, בתורה, בחלום אדבר בו. כל הנביאים האחרים, הקדוש ברוך הוא מדבר איתם בחלום. מצד שני כתוב חלומות שב ידברו. חלומות הרבה פעמים זה בלוף, זה לא אמת. לא קשיה, לא קושיה בכלל. כאן על ידי מלאך, כאן על ידי שד. יש חלומות שבאים על ידי שינדלד, יש חלומות שבאים ממקום טהור, שזה נקרא על ידי מלאך. שנאמר, והיא כאשר פתר לנו כן היה. בתורה כתוב שבאו שר המשקים, שר האופים, שהם נכנסו לבית הסוהר, אז שהוא יצא, הוא בא לפרעה, מה הוא אומר לו? כאשר פתר לנו בבית הסוהר, כן? כך היה. זאת אומרת, מה קרה? איך שהוא פתר, ככה היה. לא איך שהיה צריך להיות, ככה הוא פתר. מה שהוא אמר, ככה יצא. כן? נמשיך הלאה. אמר רבי יוחנן, שלושה חלומות מתקיימים. חלום של שחרית, חלום שאתה חולם לקראת הבוקר, לא בתחילת הלילה. חלום שחלם עליך חבר שלך, מסרו לחבר שלך אינפורמציה עליך. וחלום שפטרו לך אותו בתוך החלום, שאתה חולם, ובתוך החלום כבר מישהו ענה לך מה הפתרון של החלום. ויש אומר, יש עוד דעה, שאף חלום שנשנה, שחזר יותר מפעם אחת, אם חלמת על אותו דבר יותר מפעם אחת, זה מסר משמיים. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יוחנן, אין מרים לו לאדם אלא מירורי ליבו. אף על פי כן, תדע שהרבה מהחלומות זה מה שאתה חושב ורואה במשך היום. הגמרא אומרת, אמרו במסכת ברכות עמוד נון ה', חלומות של שחרית מתקיימים. חלומות של לקראת הבוקר זה סימן שזה עומד לקרות. שחלום של תחילת הלילה, אם אתה חולם ב-12 בלילה, 1 בלילה, רק הלכת לישון. כן, אבל שיושנים לא מסתכלים על השעון. שמתעוררים מסתכלים. מהבעלה. לא למבקשים בלי הערות. הלאה. אמרו, חלומות של שחרית מתקיימים, חלומות של תחילת הלילה יש לומר בו שהוא הבל לגמרי. חלומות שאתה חולם אחרי שהלכת לישון, באים מהעדים שעולים אל הראש. אדם אכל שום, בצל, בשר, כל מיני מרקים, זה גורם לגזים בתוך הבטן. ברגע שהוא נופל ככה עם הראש אחורה, זה מתחיל לעלות לכיוון המוח. זה נוגע בכל מיני מקומות בתוך המוח ונותן לו כל מיני אשליות ודמיונות. והאדם הזה, החלום הזה מעורבב ואין לו משמעות. פתאום הוא חולם ככה, פתאום סבתא שלו, פתאום הוא רואה שסבתא שלו נשואה לערפאת, הוא לא מבין איך זה יכול להיות, איך ערפאת וסבתא שלו באים יד ביד, מה זה שייך, סבתא שלי צדק, הוא לא מבין, סלט, זה קורה. והחלומות האלו באים מהעדים, שעולים מהקיבה לתוך המוח. לכן לא מומלץ לישון מיד אחרי שאוכלים, צריך כמה שעות לתת לאוכל להתעכל ואז לישון. וגם שיושנים זה טוב לישון על כרית, שלא שוכב ממש ככה, אלא שהראש הוא קצת יותר למעלה מהבטן. אבל אם זה חלומות של הבוקר, זה כבר האוכל להתעכל, הסיכוי שהחלום הזה אמת הרבה יותר גדול. נכון, בתחילת הלילה. אחר כך מתהפכים, אחר כך זה בסדר. ואם ראה חלום ואינו יורד לסוף עניינו, לא מבין את החלום, אם טוב ואם רע, ונפשו נבוכה עליו, יכוון את השעה שהציבור מכוונים בה ביותר, והוא בשעת התפילה, או בתפילה בזמן של ברכת כהנים בבית הכנסת, והציבור עונה, כולם מברכים, עונים אמן על ברכת הכהנים, והתפלל על עצמו ויאמר, ריבון העולמים, אני שלך וחלומותיי שלך. בין בחלום שחלמתי לעצמי, בין שחלמו לי חבריי, אם טוב הוא, חזקהו ואמצהו, כחלומו של יוסף. אם צריך רפואה, רפאו, כמי מרה על ידי משה, כמי מריחו על ידי, אלישע. כשם שהפכת כללת בלעם לברכה, כך הופכהו עליי לברכה. מי שאכל מאכל ששמו בו פלפלים ושתה משקה, משקאות, והיה מערר אחר אישה, מה שנקרא היום הלך עם מישהי לפאב,
גם אכל אוכל חריף, וגם שתה שתייה חריפה, ויושב מול איזו אישה שיש לו עליה הרהורים, ואחר כך הלך לישון, לפעמים הוא יראה שבאמצע החלום, הוא מרגיש שכאילו הוא מקיים יחסים עם איזו אישה באמצע החלום. וכל מי שנחשפה נפשו למקום אחד, או לעשות דבר וכל נפשו, גם בחלומו יראה מאותה דוגמה. וכל אלו החלומות וחיוצא בהם, אינן מחלומות שמגיד המלאך, אלא מתוך הרהורים, רואה אף בחלומו דוגמתו. אבל חלומות פתאום, חלום בלי קשר למה שהוא ראה במשך היום, שדומה כאישה שבאה לפניו, ומעולם לא ראה את האישה הזאת, הוא לא חולם הזאת שהוא היה איתה אתמול בערב, סתם פרצוף שמעולם לא ראה, ולא שחק עם הקודם, אף פעם לא דיבר איתה דברי זנות, ולא ירר אחריה, זה שד שמתחפש ובא בחלום. יש שד שבספר הזוהר כתוב את השם שלו, זה פי, תף, וו ותף, מלשון פיתיון, מפתה. הוא מתחפש לנשים, לאלה שלא שומרים על העיניים ביום, ומסתכלים על כל מיני ערבות ודברים שאסור להסתכל. בתורה כתוב, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, מלשון זנות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הזהיר את היהודי, אתה איש קדוש, אסור לך להסתכל על ערומות ברחוב. זה נגד האמת שלי. תתגבר, תתגבר, תקבל על זה שכר גדול. אתה לא מתגבר, אתה פוגם בנשמה שלך, ובעולמות העליונים. עכשיו, אדם כזה, שהוא לא שומר על העיניים, השד הזה יש לו רשות לבוא ולשחק איתו בזמן הלילה. ואז הוא חושב כל מיני מחשבות, כי השד הזה נכנס לו בתוך המוח, בתוך האוזן, ומלחש באוזנו מתוך עומק חור האוזן. ספרים של קבלה שלפני 700-800 שנה. הוא עומד בתוך האוזן, בפנים, בתוך הראש, ומלחש לך דברים בזמן שאתה יושן. ומי שרוצה להכיר את האמת, אם אתה רוצה לבדוק אם הדברים האלה אמת או לא, בשחרית, ילחוש באוזן אדם קטן מה שידוע לו. לך לאיזה ילד שיושן במיטה, ותתחיל ללחוש לו באוזן דברים, בזמן שהוא עומד להתעורר עוד מעט. ויהיה נראה לו בחלומו כאילו חולם מעין זה מה שמלחש באוזנו בעקיץ. זאת אומרת, לא רק השד יכול ללחש, גם אנחנו יכולים ללחוש באוזן של אחד. אני עשיתי את זה פעם אצל אדם שנרדם אצלי בספה, לחשנו לו כל מיני דברים באוזן, והיינו רואים איך הוא מחייך, ממש, כל מה שאנחנו אומרים, אומרים דברים לא טובים, הולך לו החיוך. אומרים דברים מצחיקים, הוא מחייך באמצע החלום. זאת אומרת, הרבה פעמים רואים תינוק בן שבוע, תינוק בן חודש, והמיטה הוא מחייך בזמן שהוא יושן. מה הוא מחייך? עוד הוא לא מכיר כלום מהעולם הזה. הוא עושה כל שבוע בעולם. עוד לא היה לו שום בדיחה בחייו. לא ראה על מה לצחוק. מה זה? השדים שחקים איתו. מה צריך לעשות? מהר להזיז אותו ולהדליק את האור, או לפתוח קצת את החלון. למה? אלה, יש להם כל מיני דברים, זה דמויות רוחניות. בואו נתקדם הלאה. כך השד מלחש. והאדם חפץ להקיץ, האדם רוצה להתעורר, והשד מנפח לפי נחיריו ופיו. לא נותן לו להתעורר. ואין הדעת יכול לשוב לאדם על ידי מתכונתו, והוא מרגיש שהוא ער. וכל זה השד שולט עליו לחלוטין. זה אחד הסיבות, דרך אגב, שעושים קריאת שמה, כדי להבריח את המזיקים מעלינו. כשבא לו התעוררות בחלום, זו ודאי הערה מן השמיים שבאה עליו, ויפשפש במעשה ויחזור בתשובה על הדרך. הזה, אמרו, מי שנידוהו בחלום, אדם שחולם בזמן שהוא ישן, שהיה מול הרבנים בבית דין, והם שמו אותו בנידוי. אדם כזה לא יכול להתעלם מהחלום. הוא צריך ללכת לפני עשרה, חכמים, דיינים, ויתירו לו. והטעם לעניין שאמרנו, כי זה מסר מן השמיים, שעשה נסתרות והיה צריך לנידוי, מגיע לו נידוי ושלחו לו מסר מהשמיים, שהוא עושה עבירות חמורות והוא נזוף בשמיים, ומתוך שיתרח בכל זה יפשפש במעשיו, ויראו לו את הדרך לשוב בתשובה מדרכיו הרעות, כן? ותתבטל הגזרה לגמרי, ואפילו בשבת, שאסור לצום בשבת, אסור להתענות בשבת, אם אדם היה לו חלום רע בליל שבת, אפילו זה הוא מוצם בשבת. עד כדי כך. למה? הדברים האלה לפעמים זה חיים ומוות. יש אומרים שאין להתענות תענית חלום בשבת.
אלא על חלום שראה הוא תלת זימני, שלוש פעמים, פעמיים, וחזר גם פעם שלישית. ויש אומרים, בזמן הזה אין להתענות, תענית חלום בשבת, שאין אנו בקיאים בפתרון חלומות, כמו שהיה לפני 1,000-2,000 שנה, כן? לידע איזה טוב ואיזה רע. והעולם אומר, שנמצא בספרים קדמוניים, שעל שלושה חלומות מתענים בשבת, ואלו הן, הרואה ספר תורה נשרף, אדם שבחלום רואה שספר תורה נשרף, או רואה את עצמו בבית הכנסת ביום הכיפורים בשעת נעילה, בזמן הנעילה שנגמר יום הכיפורים, או קורות ביתו, הקירות של הבית שלו, או שיניו נופלות מהפה, זה חלום רע מאוד. וצריך מהר האדם להיזהר ולעשות תשובה ולתת צדקה וכל מה שצריך. ויש אומרים, יש עוד דעה, הרואה את יום הכיפורים אפילו שלא בשעת נעילה, לאו דווקא שעת נעילה, בכלל שהוא בבית הכנסת ביום הכיפורים, ועוד דעה שהוא רואה את עצמו קורא בתורה בחלום, ועוד דעה שהוא רואה שהוא מתחתן בחלום, הוא רואה שהוא מתחתן עם איזו אישה בחלום, אבל אם רואה שהלחיים שלו נפלו מהפנים, זה חלום טוב מאוד, זה סימן שהיועצים עליו לרעה נפטרו מהעולם. כאלה שהיו אויבים שלו ומסכסכים נגדו, עזבו אותו. באותו רגע הוא השתחרר מהם. מעשה שעשו ארון למת ונשאר מן העץ. לקחו עצים לעשות ארון למת ונשארו כמה חתיכות מהעץ. אמר יהודי, אקח אותה חתיכה ותקן לי כינור. אמר איזה יהודי, מה חבל על העצים האלה של הארון של המת? אני אלך יעשה מזה כינור, חתיכת עץ. אמרו לו, אל תיקח. חכמים אמרו לו, אל תיגע בזה, זה מיועד למת, אל תיקח, תעשה מזה כינור. הוא לא חש אליהם, לא חשש, ותיקן כלי שיר מאותה חתיכה. ראה בחלום אותו המת שתיקנו לו הארון. פתאום הוא רואה את המת הזה, הוא לא ידע למי עשו את הארון. בא לו אחד בחלום, אומר לו, לקחת מהארון של המתים שלי חתיכה לכינור שלך. אמר לו, קודם שתיקן משיעור הארון כלי שיר, אומר, לפני שהוא הכין את הכינור, הוא כבר בא להזיר אותו, אומר לו, תדע, אם אתה תכין מהעצים האלה כינור, אני אתנקם בך. ולא חשש, תראו איזה טיפש. בא לו המת, אמר, שטויות, לא מפחד ממנו. עשה כינור. אחר כך הוא בא לו שוב בחלום. אמר לו, תדע לך, אם לא תשבור את הכינור הזה, יהיה לך מאוד מסוכן, ולא חשש, ונהיה חולה. יום אחד הוא נהיה חולה מאוד. כשחלה מאוד, לקח בנו אותו כלי שיר, לקח הבן שלו את הכינור הזה, הלך, חיפש מי זה אותו מת שעשו לו את הקבר הזה, את הארון, הלך על הקבר שלו ושבר את הכינור. והניח השברים על הקבר, ועל המקום התרפא אביו. זה הספר חסידי מביא, זה לפני 750 שנה. מה אנחנו רואים פה? דברים שקשה להבין אותם. זה היה מיועד למת, והוא הלך לקח בלי רשות מהשריות, ועשה לעצמו כינור. מעשה במוחס אחד ישראל, זה גמרא במסכת סנהדרין ממדלד. רשע, מוחס, עובד במחס, גובה מס על הסחורות, בנמל, בנמל, כן? ובוא היום מת אדם גדול, הוא מת המוחס הזה, הרשע, שהיה מתאכזר לאנשים, באותו יום מת איזה רב גדול באותה עיר. ובאו בני העיר ונתעסקו במיטתו. באו אלפים, באו ללוות את הרב החשוב הזה, ובאו כמה אנשים בודדים לאותו מוחס, כקרובים שלו, כן? קרובי אותו מוחס הוציאו את מיטת המוחס אחריו, הם באו אחרי הלוויה של הרב, הם הלכו עם המוחס הזה. בדרך היו שודדי דרכים, באים עם סוסים, עם חרבות, רוצים לשדוד את כל האנשים בלוויה. כולם התחילו לברוח, רצים כולם, השאירו שם את הארונות של המתים. איך אפשר לרוץ עם זה? זה כבד. אז כל אחד ברח, השאירו שם שני ארונות. היה שם תלמיד אחד שישב לו עם מיטת רבו. לאחר זמן חזרו גדולי העיר לקבור את החכם, ונתחלפה להם מיטתו בשל המוחס. מה קרה? אחרי איזה שעה חזרו כולם, שהשודדים ברחו, רואים שהדתיים באו, הרימו את המיטה של המוחס הזה בטעות. ובאו האלה, המשפחה של המוחס, הרימו את הגופה של הרב. והתלמיד הזה עמד מאחרי השיחים כדי לשמור שלא יקרה כזה דבר.
והוא בא וצועק, מה, זה הפוך. אומרים לו, מה אתה מבלבל? מה, כולם פה טועים? אומר, אני עמדתי להשגיח. אומר, לא. והוא משתגע, מה פתאום? ואומרים לו, שתוק, זה אותו לזיר, זה של הרב, מה אתה מבלבל? וככה היה. אז את הרב הזה קברו 10 רשעים, ואת המוחס הרשע הזה, כל הצדיקים, כל הרבנים, כל האנשים החשובים, באו, עשו לו לוויה של מלך. התלמיד הזה, לא היה לו, לא יכל לישון בקושי בלילה מרוב צער. אומר, מה זה? מה אכלתה הרב שלי שככה הסוף שלו היה? בלוויה שלו קרה כזה דבר. בחלום בא לו אותו הרב, ואמר לו, תדע לך דבר אחד. פעם אחת אותו מוחס הכין סעודה לנשיאים ולקצינים ולשוטרים של הגויים. הכין להם סעודת מלכים. והם ביטלו ברגע האחרון, הם לא באו. הוא לא רצה לזרוק את האוכל, אז הוא בא לרחוב, צעק, כל מי שעני ואין לו מה לאכול, יבוא יאכל בחינם. חילק את האוכל הזה לעניים. זה היה המצווה היחידה שהוא עשה בחיים שלו. גם כן כזה חצי מחוסר ברירה. אומר לו, ואני, מה עשיתי? אומר לו ככה, אומר לו, אל תדאג לי. פעם אחת שמעתי שמבזים איזה רב, מדברים נגדו לשון הרע, ומדברים חזק נגדו, ולא מחיתי, שתקתי, ולכן נענשתי. זאת אומרת, הגיע לי עבירה, הגיע לי עונש על עבירה אחת, זה היה העונש שלי בלוויה. וזה... שהגיע לו מצווה על פעם אחת שהוא עשה את המצווה הזאת, זימנו לו שיקברו אותו כמו מלך. כמו שהוא הלך והכיל את העניים באותו יום, זה המצווה היחידה שהוא עשה בחיים, זה השכר שלו. אבל אל תדאג, בוא וערעך כבודי הגדול בגן עדן, ובוא וערעך אותו האיש בגיהנום. פעם אחת אומר לו ככה, שלושה דברים, הרואה אותם בחלום, משיג שלום. אני אתן כמה דוגמאות. הדברים האלה קשה ליישם אותם לימינו, בגלל שאמרתי כבר קודם, אנחנו לא בקיאים בפתרון חלומות היום. אבל רק כדי לתת לכם קצת מושג, מה זה, עד איפה החלומות היום מגיעים, מה זה חלום. שלושה דברים, הרואה אותם בחלום, משיג שלום. ואלו הם, אר, אחד שרואה אר בחלום, ציפור וסיר, קדרה. שלושה נביאים, אם אתה רואה אותם בחלום, שניים מהם נעים וטובים בחלום, ואחד לא כל כך טוב. אחד שרואה את הנביא ישעיה בחלום, יקבל נחמה בקרוב. כן? אחד שיראה את ירמיה בחלום, ידאג מן הפורענות. אחד שרואה את יחזקאל בחלום, ירד לגלות, אבל בסוף יהיה לו גאולה. נותנים... מה? הם אומרים לך, קוראים לי כך וכך, ואני מדבר איתך, כמו אליהו הנביא, איך אתה יודע שזה הוא? הוא רואה את אליהו הנביא בחלום. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. תנו רבנן, חמישה דברים, למשל, תראו דבר מעניין. פרק הרואה בגמרא אומר, אחד שחס ושלום רואה את עצמו, אולי במקרה הזה זה לא כל כך חס ושלום, רואה את עצמו שהוא מקיים יחסים עם אמו. באמצע החלום, הוא נבהל מאוד, הוא קם בבוקר כולו רועד, יצפה לבינה. זה חלום טוב מאוד. סימן שהאדם הזה, החוכמה שלו תגדל. דברים שקשה להבין אותם, הם עמוקים. תנו רבנן, בואו תראו. חמישה דברים נאמרו בשור. שור. האוכל מבשרו בחלום מתעשר. אם ראית שמגישים לך סטייק משור, אתה הולך להתעשר. נגחו. נגח בך השור, יהיה לך בנים שמנגחים בתורה, תלמידי חכמים. נשך אותך השור, באים עליך איסורים, לא עלינו. בעתו, בעת בו מרחוק, כן? דרך רחוקה נזדמנה לו. זאת אומרת שאתה אמור לצאת לדרך רחוקה בקרוב. רחבו, רוכב על השור, עולה לגדולה. הרואה חמור בחלום, יצפה לישועה. הרואה סוס לבן בחלום, בין בנחת, רגוע, בין ברדוף, יפה לו. סוס אדום, רגוע, זה טוב. אם הוא רץ, זה קשה. הרואה את ישמעאל בחלום, שומעים? ישמעאל, הבן של אברהם, זה שנאמר עליו בתורה, פרא האדם ידו בכל ויד כל בו. תפילתו נשמעת. רק ישמעאל בן אברהם, לא ישמעאל אחר.
הרואה גמל בחלום, סימן שמיטה נכנסה עליו מן השמיים וניצל ממנה. רואה פיל בחלום, יהיה לו פלא, פלאים, יהיה לו כל מיני ניסים. זה כמה דוגמאות. הנפנה בחלום, אחד שרואה את עצמו הולך לשירותים בחלום, סימן יפה הוא. העולה לגג בחלום, עולה לגדולה. אם רואה את עצמו יורד מהגג, יורד מגדולתו. הקורא הבגדיו בחלום, קוראים לו גזר דינו. נכנס לאגם בחלום, נעשה ראש ישיבה. רואה שמקיזים לו דם בחלום, אבונותיו מחולים לו. רואה נחש בחלום, הפרנסה שלו הולכת לגדול. אם נשך אותו, נכפל את פרנסתו. אם הנחש הקיש אותך בחלום, אתה הולך להרוויח עכשיו כפול השנה. הרגו, הרג אותך הנחש, עבדה פרנסתו. כל מיני משקין יפים בחלום, כל שתייה שאתה רואה שאתה שותה בחלום זה טוב, חוץ מן היין. אתה רוצה את עצמך, רואה את עצמך שותה יין בחלום, לא סימן טוב. כל החיות הם טובים בחלום, חוץ מהפיל, הקוף והכיפוד. כל מיני פירות יפים לחלום, חוץ מפגי תמרה, מתמרים שעוד לא הבשילו. כל סוגי הירקות יפים בחלום, חוץ מהראש של הלפת. כל הצבעים יפים בחלום, חוץ מהתחלת. אינפורמציה שעברה מדור לדור, למה? שאלה טובה. דברים שעברו בקבלה מדור לדור, בגמרות, כן. אמרת, פיל, זה טוב, זה פלא, ואחר כך אמרת שזה לא טוב. כן. אתה צודק, זה באמת שאלה. בוא נראה את המקורות. טוב, זה מהגמרה. סליחה. פה זה היה פילים, לא פיל. פילים, אם הוא רואה פילים, פילאי פלאות נעשים לו. הרבה פילים. אבל פיל אחד, כן? לא סימן טוב, אבל הרבה פילים, סימן שהולך לו להיות לו הרבה ניסים ופלאים. הרואה הספד בחלום, אחד שמספידים אותו בחלום, מן השמיים חסים עליו ופודים אותו ממוות. אחד שרואה את עצמו בחלום, אומר אמן, יהא שמי רבה מברך, עונה על קדיש. מה אתם אומרים, זה טוב או רע? טוב. מובטח לו שהוא בן העולם הבא. לא פשוט החלום הזה. הקורא קריאת שמה בחלום, ראוי שתשרה עליו שכינה, אלא שאין דורו זכאי לכך. לכן אין עליו שכינה. המניח תפילין בחלום, יצפה לגדולה. המתפלל בחלום, סימן יפה לו. הבעל נערה מאורסת, אחת שקידשו אותה, אבל היא עוד לא עברה לגור עם בעלה בבית, יצפה לתורה. הבעל אחותו בחלום יצפה לחוכמה. הבעל אשת איש בחלום, אחד שהלך עם אישה נשואה בחלום, לא אחת שהוא מכיר אותה, ולא אחת שהוא חושב עליה, לא עלינו, אלא אישה נשואה שהוא לא מכיר אותה, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. הרואה שעורים בחלום, שרו אמונותיו, הרואה גפן, תאונה בחלום, אין אשתו מפלת נפלים, הרואה תאנה בחלום, תורתו משתמרת בקרבו. הרואה זית בחלום, שם טוב יוצא לו. שמן זית בחלום, מאור התורה, התורה תאיר את עיניו. הרואה תמרים בחלום, תמו אבונותיו. רואה עז בחלום, שנה מתברכת לו. עזים, הרבה עזים, שנים מתברכות לו. הרואה הדס בחלום, נכסיו מצליחים. ואם אין לו נכסים, ירושה נופלת לו ממקום אחר. אחד שרואה את רוג בחלום, הדוהו לפני קונו, השם מרוצה ממנו. הרואה תרנגול בחלום, יצפה לבן זכר. תרנגולים הרבה, יצפה לבנים זכרים. הרואה ביצים בחלום, תלויה בקשתו. יש לו איזו בקשה שעומדת בשמיים ועוד לא התקבלה. אם נשברו הביצים בחלום, נעשית בקשתו. וכן אגוזים, וכן קישויים, וכן כל כלי זכוכית. וכן כל הנשברים כגון אלו. כל דבר שנשבר, זה אם נשבר, סימן שהבקשה שלו מתקבלת. הנכנס לקרח, אחד שנכנס, רואה את עצמו, נכנס לעיר גדולה, נעשו לו חפציו. המגלח את ראשו בחלום, סימן יפה לו. אם מגלח את ראשו ואת זקנו, סימן יפה לו ולכל משפחתו. דבר אחרון לסיום, כי הזמן נגמר עוד 5 דקות, אני אתן לכם זמן לשאלות. כל מה שלוקח המת בחלום מן הבית הוא טוב חוץ מהנעליים.
אם המת בא לקח את הנעליים מהבית, לא סימן טוב, אז צריכים הטבת חלום וכו'. זאת אומרת, אנחנו רואים, נכון, אמרתי לכם כבר קודם, אדם כזה, היום בימינו, אי אפשר לדעת את הפתרון של החלומות לעומק. אלה חלומות שהגמרה הביאה לפני 2,000 שנה. חלק מהם נכתבו בספרים לפני 800-900 שנה, בספרי קבלה קדומים. יש לי פה סקשן שלם של כל מיני דברים שמדברים על כל השדים וכל השמות שלהם. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה. גם זה ארוך, אין לנו זמן, וגם זה לא כך מומלץ. שבוע שעבר נתתי פה הרצאה על שבת, קראתי קצת דברים מהרמב״ם ואנשים נבהלו. אנשים נבהלים מהאמת, אין מה לעשות. אתה לא יכול היום בדורנו, לא תמיד אתה יכול להגיד לאנשים את האמת. אתה רוצה לבוא להגיד לבן אדם הכתוב בתורה על מעשיו, הוא נפגע ממך, במקום להגיד לך תודה, איזה מזל שיארת את עיניי, אם לא הייתי בא, אולי כל החיים שלי הייתי חי בטעות. במקום לבוא ולרוץ, תודה, תודה, בסדר, לא נוח לי. לא מוצא חן בעיניי, גיליתי את האמת. זה טיפשי לחשוב, הלוואי שלא הייתי בא לשמוע. אדם שהולך לרופא. יש רופא אחד, אומר לו, קח שני אדוויל, אתה מסודר. אבסוט. הולך אחר כך לסקנד אופיניאן, אומר לו הרופא השני, חביבי, אני מסתכל בצילומים, ניתוח דחוף עוד היום, לא מחר, היום. בוא תראה, חסום לך פה, חסום לך שם, צריכים לפתוח את העורקים, 6 חודשים בית חולים, הוא כבר רואה את הביזנס שלו, הלך בנקרפט, רואה את הניסויים שלו ירדו לטמיון, מי יודע מה הם הילדים, הוא 6 חודשים ישכב בבית חולים, הוא כבר רואה גיהנום פה, בעולם הזה. הולך לעוד אופיניאן, אומרים לו הרופא השני צדק, הולך לעוד אופיניאן, השני צדק. כולם אומרים לו השני צדק, הראשון סתם רצה להתפטר ממך, אמר לך כך שני אדוויל. האדם שהלך בכל זאת בעצתו של הראשון, נחשב חכם או טיפש? טיפש. טיפש גדול, נכון? אז תארו לכם איך הוא בא הביתה ואומר לאשתו, הרופא השני הוא פנאט, הוא משוגע, הוא קיצוני, הוא מפחיד. בשביל מה שלחת אותי לשם? הלוואי שלא הייתי הולך. אומרת לו, אשתו, טיפש, שמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. הרופא השני יכול להוציא אותך מהבור שאתה נמצא בו. הרופא הראשון מטשטש את עיניך. מה זה רופא? רופא זה רופא של הגוף. הגוף פה 70 שנה, ואחר כך הולך לעזוזל, זהו. תולעים יאכלו אותו. מה זה רופא של הנשמה? זה מה שנקרא רב, מרצים, אלה שנותנים דרשות היום. זה רופא של הנשמה. אתה בא לרב, אומר לך, שמע, אתה צריך להפסיק ככה. למה אתה חי עם הגויה? למה אתה לא מפסיק? אתה לא יודע, תסתכל, תקרא מה כתוב הזה בתורה, תראה לאן פניך מועדות. אתה קורט את עצמך לנצח. למה אתה מחלל שבת? כתוב בשולחן ערוך 7 פעמים, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. אנחנו לא כתבנו את השולחן ערוך, אנחנו לא כתבנו את התלמוד, אנחנו לא כתבנו את התורה, קיבלנו אותה בהר סינה לעיני 15 מיליון אנשים. כל העולם הזדעזע. גויים התחילו לשמור שבת. גויים! תרגמו את התורה ל-70 שפות. עד היום יש לך כתות, the 7-day observance, אצל הגויים, שרוצים לשמור שבת, רק אין להם את התורה שבעל פה למזלנו. והוא, סוף סוף גילו לו את האמת, במקום להיות אמיתי, להגיד, שמע, הדברים קשים, הדברים מכאיבים ללב, הדברים עוקצים, הדברים מייאשים, אבל הדברים אמת. ועם אמת אי אפשר להתווכח, צריכים להתעורר. זה הנקודה. מה אכפת לך מי דיבר? הרי היום אני בא, מחר זה יהיה מרצה אחר, מחרותיי מרצה אחר. כל המרצים הם בסך הכל דואר. הביא לך את המכתב מה-IRS, מה אתה כועס עליו? הבעיה שלך עם ה-IRS, לא איתו, הוא סך הכל דואר. הוא הביא לך מכתב, מה אתה כועס עליו? מה אתה כועס על הרב? יראה לך על שקופיות על המסך, מחלל שבת, הרי הוא כגוי. מה אתה כועס? יראה לך שהוא גוי. אז זה שהוא אומר לך, אתה כמו אחמד בעיני השם, זו האמת. למה זה כואב לך? זו האמת. במקום להאשים אותו, תאשים את עצמך. אתה אחראי למעשיך. תתעורר. תגיד, אתה יודע מה? אני חייב ללמוד. אני חייב להמשיך לחקור. אני חייב לקנות ספרים. אני רוצה לראות מה זה שבת. יש המון ספרים, עשרות, מאות של ספרים למתחילים. בלי סוף. עברית, אנגלית, רוסית, פרסית, מה שאתה רוצה יש. בדורנו, איזה רחמים היה לבורא עלינו. נתן לנו את כל אמצעי הלמידה, אינטרנט. רק אצלי באתר, יש לך קרוב ל-300 הרצאות. כמה זה 300 כפול 2? 600 שעות לשמוע. כמה זה 600 שעות? אתה כבר תהיה רב, תשמע את כל ההרצאות, כבר תדע, יש אנשים כבר נותנים לי דרשות בטלפון. יש לי שאלה. כן. לפני שבועיים ושלוש, אמרת לנו שאין חלומות,
החלומות כמו שאתם חולמים, את תתייחסו לזה, אין ספרים, את תתייחסו לספרים. אני לא אמרתי את זה, זה לא אני, אולי מישהו אחר. אחר כך אילן אמר לך, אבל יש לי ספר. אמרת לו, לא, אבל יכול להיות שאולי ספר אחד. אמרתי את מה שאמרתי עכשיו, שבדור הזה אין אנו בקיאים בפתרון חלומות. אני כל הזמן חוזר על אותו עניין. אנחנו לא יכולים לקחת חלום שאנחנו לא מבינים בו ולהתחיל לשנות את חיינו בגלל שחלמנו שאיזה מכונית נפלה מהגג על הראש של איזה מישהו. אנחנו לא מבינים מה פתרון החלומות. לכן היום אנחנו לא יודעים. אם זה חלום שחוזר על עצמו, אי אפשר להתעלם ממנו. אם זה חלום שנראה רע והוא חוזר כמה פעמים, אז אנחנו צריכים ללכת לחכם. עכשיו, שהולכים למישהו שיפתור את החלום, צריך ללכת למישהו שיודע לפתור חלומות. פירוש, הוא יודע שאסור להגיד דברים רעים. כי אם הוא אומר משהו רע, הוא גזר עליך גזר דין מוות. או חס ושלום, עוני, או משהו כזה. לכן צריכים להיזהר. זה כל מה שאני אומר. להתחיל להילחץ מחלומות, לא צריך. יש לנו תורה, מזה צריכים להילחץ. אדם חכם קורא את ספר דברים ומתחיל לשקשק. למה? למה? אומר, זה עליי מדובר. אמרתי לכם פעם, הרמח"ל אומר, יש שני סוגי אנשים. אני אוהב לחזור על זה, כי זו אמת לאמיתה. שניהם בחושך. אז למה הרמח"ל קורא לזה שני סוגי אנשים? שניהם בחושך, אז זה שניהם סוג אחד. אומר, לא. ההבדל בין הראשון לשני הוא כך, שהשני גילה היום שהוא בחושך. הראשון עוד לא יודע. זה כל ההבדל ביניהם. האם יש עכשיו הבדל ביניהם? פשוט מאוד. הראשון שעוד לא יודע שהוא בחושך, רוקד, שר, מעשן, נוסע לטיולים, הולך לדיסקו קצת, מבסוט. הוא לא יודע שיש לו מחלה ממארת, מתפשטת לו בגוף, הוא חי בחושך. אין לו ידיעה. אבל המציאות זה המציאות. השני גילה שעכשיו הוא צריך לטיפולים, לניתוחים, לטיסות, להפסדי הפסדי ממון. איזה גיהנום הוא עובד לעבור בשלושה ארבעה חודשים הבאים. מי יותר מדוכה? השני. מי יצליח בסוף? רק השני. אם לא גילית איזה חושך אתה חי בו, אין סיכוי שתצא ממנו. כל החיים שלך טעות. 70 שנה אתה חי בטעות. מה? אל מי אתה חושב שאתה עובד? אתה רק עובד על עצמך. אתה בסוף תאכל את מה שבישלת. מה אתה בורח מהאמת? האמת תשתנה, זה כמו בת יענה. מספרים על בת יענה שמתקיפים אותה, היא מכניסה את הראש בתוך החור באדמה. כאילו אין תקנה. אז אתה בא, תופס אותה ונכנעת. אין סכנה. אין סכנה. זה לא נכון, זה לא נכון. לא רוצה לשמוע. מה הטיפשות הזאת? מה, כן? זו האמת? אוי וי. אם ככה אני באמת בצרות. טוב, אז מה עושים הלאה, רבי? תגיד מה לעשות. איך אני מתחיל לשמור שבת? איך? אתה יכול לסדר לי מקום שיערכו אותי בשבת? הנה, פה מערכים פה 160, 170 משקול שבת. מערכים, עושים לך שבת פה. בשביל מה? השם גלגל, שאנשים שאין להם איפה לך את שבת וחגים, יבואו לפה. וזה רק יגדל בעזרת השם. הרוצה להידבק בהשם, מסיים לו. כל הבא להתאר, מסיים לו. ככה כתוב. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רק צריך לבחור לאיזה שביל אתה נכנס. מרגע זה והלאה, הקדוש ברוך הוא עושה בשבילך הכל. רק תבחר בשביל הנכון, שנאמר, ובחרת בחיים. ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. תבחר בחיים, תבחר באמת. אפשר לבחור במוות. ולא מתים מיד. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, ביום שתאכל מהעץ תמות. כמה שנים הוא לא מת? 930 שנה. שואלים כולם, מה, הקדוש ברוך הוא רמאי? רימה אותו? מה, הוא משקר? מה פתאום? הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, תמות מיד. ביום שתאכל מהעץ, בשמיים נרשם לך מוות, נגזר עליך מוות. מה הראיה? מה הראיה שיש אנשים שיושבים פה בחדר ועוד מעט הם יוצאים לרחוב והם הולכים ברחוב ונוסעים במכונית ומדליקים סיגריה ואוכלים ושרים ועובדים ועובדים על המחשב והם בעיני השם נחשבים מתים לחלוטין. איפה יש ראיה לזה? בתנך. לא דרשות, עזבו דרשות. דרשות, כל אחד יכול להגיד מה שבא לו. ראיות. איפה זה כתוב בספר של השם? שמה שנקרא בימינו חילוני או מנותק מהמצוות בעיני השם נחשב כמת. איפה זה כתוב? לא, עיוור זה משהו אחר, עיוור גם דתי חשוב כמת, כל עיוור חשוב כמת. מה כתוב פה ככה?
כתוב חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי, אני לא חפץ להמית את המת. כל העונשים שכתבתי בתורה, מות יומת ונחרטה, מות יומת, יומת וכו' וכו', זה לא בגלל שאני רוצה להמית אותו, את המת. הוא מת כבר, מנותק ממני, מה החיים שלו שווים? גם הכלב חי, מה זה זה? מה זה נקרא חיים? מה, אתה חושב שמה שאתה הולך ברחוב זה חיים? גם הגוי יש לו כאלה חיים. התורה כל הזמן מחייב, מדברת על חיים למי שדבק בהשם. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ומי שלא דבק, לא חי. אי, הוא הולך ברחוב, בעיני השם הוא מת, אז מה אם הוא הולך? מה הבעיה? שילך, גם הרובוט הולך, אז מה? הוא מנותק ממני. אני הבורא והוא הנברא והוא מורד בי. מורד בי, מורד בתכלית שעבורה בראתי אותו. מחפש את תענוגות העולם הזה, תענוגות מדומות. לכן, זו האמת, צריך להתעורר. במיוחד עכשיו, חודש אדר נכנס, חודש אדר, נכנס אדר, מרבין, עוד מעט פורים, כל הנס שקרה לעם ישראל, עוד מעט פסח, יציאה מעבדות לחירות, תקופה יפה עכשיו. עוד מעט מגיעה התקופה של החגים, אלול, ראש השנה, כיפור, אין עוד הרבה זמן, זה כמה חודשים כבר השנה נגמרת. אנחנו כבר בניסן, אותו בניסן עוד חודש, פחות. מציאות רבותיי, אני לא בא להעיק עליכם, ולא בא לענות אתכם, ולא בא לתת לכם סבל ואיסורים, פשוט מאוד בא להגיד לכם מה כתוב בתורה על מצבכם, כולל אני. גם אני חלק מהדברים שכתובים פה, אני קורא אותם ומקבל צמרמורת. אדם מכיר את עצמו, נכון? לא תמיד אדם רואה את נגעי עצמו. אבל האדם יודע אם הוא צדיק או רשע. אם אדם בא אומר לך אני צדיק, הוא בטוח רשע. כי צדיק אמיתי, משה מעולם לא אמר על עצמו אני צדיק. חכמים האמיתיים מעולם לא אמרו על עצמם אני צדיק. יש אחד סיפר לי עכשיו שהיה חתונה ורצו לשבח את הרב אדרת ממונסי, להגיד הרב הגאון, הדגול, הצדיק. הוא כבר ידע שעומדים לעשות את זה. הוא הלך חיכה בדיוק ליד הקרוז, בלי שהוא ידע. אחריו. איך שהוא אמר, מוזמן לברכה, אני יודע, שביעית, הרב, זה, חטף לו את המיקרופון מהיד. אל תשבח אותי. לא מחפש שבחים והעולם הזה וזה. הצדיקים האמיתיים לא מחפשים שישימו עליהם שלטים, הצדיק בא לעיר. זה הכל בלוף. עובדים על החילונים, כל מיני בבות באים, עושים תור, קבלת קהל, סוחטים ממך כספים. זה צדיקים? אחד שכותב על עצמו בעיתון, הצדיק בא לעיר, זה צדיק? זה שתי ביתות צריך לתת לו. צדיק אמיתי זה בן אדם שהוא ענב. ענב, תלמיד חכם, עוזר לציבור בלי כסף. אתה רוצה לתת תרומה, תבוא עליך ברכה. אפשר, לא ימנעו ממך את המצווה. צדקת הציל ממוות. אבל לבוא ולהגיד, תיתן לי 26 אלף דולר, נתפלל עליך. לא תיתן, אין לי זמן בשבילך. מה זה זה? סתם, זה רק בדור הזה קמו כאלה. רבותיי, האמת היא האמת. ואי אפשר לברוח ממנה. ובסוף אתה יכול לעשות 1,000 שמיניות באוויר, אתה כל פעם חוזר לאותה צומת. זאת האמת, כדאי לך להיכנס אליה, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. מי שנכנס לזה, אחרי 3 חודשים הוא המאושר שבאדם, הוא התנתק מכבלי החומר, מהיצר הרע. נהיה חופשי, אין, אני לא מונע לפי התאוות שלי יותר, אמרנו. אני שולט ביצר הרע, אני שולט, לא, אסור לאכול, אני לא אוכל. לא כשר 100%, לא נוגע. אישה אסורה לי, לא מסתכל עליה. אישה מותרת לי, אשתי, מותר לי איתה, אין לי בעיה. מה שמותר, מותר, מה שאסור, אסור. יש לי בורא, עין רואה, ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. נכתבים, אתה לא נהנש מיד, נכתבים. ועל הרשע מה כתוב? אני אל קנה משלם לרשע אל פניו, לעבידו. לא האחר לשלם לו. אל פניו אשלם לו לעבידו. אני משלם לו קש על הקצת מצוות שלו, על המקום. מה מבינים מהפסוק הזה? של הצדיק, הוא כן מאחר את השכר. כי התורה אומרת, לרשע אני לא מאחר את השכר. מה שמע לצדיק, מה? משלם לאוהביי ולשומרי מצוותיי 1,000 דור. פסוק מפורש. להטיבך באחריתך. כי מנסה השם אתכם לראות את תשמור מצוותיו או לא. למה? מה המשך הפסוק? להטיבך באחריתך. בסוף, אני נאמן לשלם שכר. בסוף אני משלם לך שכר, מה אתה דואג? תתאפק. מה זה החיים האלה? כערף עין. אתם יודעים מה זה ערף עין?
רגע השריר של העין הפסיק, העין ממצמצת, ככה ייראה החיים של האדם שהוא יוצא מהעולם הזה. מסתכל אחורה על ה-70-80 שנה שלו, אומרים חז"ל, זה נראה כהרף עין. העולם הזה כהרף עין. עוד לא התחיל, כבר נגמר. הכל אשליה. אתה רץ אחרי כספים, עוד משקיע, מה אוכל את הלב, גנבו לך בתי משפחה. הכל אשליה. עוד לפני שתרגיש זה ייגמר. מה אתה אוגר מיליונים? הרי שתעזוב את העולם הזה, יכאב לך הלב. חסכתי 10 מיליון ולא נהניתי מהם. לא נהניתי מהם בסוף. זה סימן שצריכים להפסיק. תודה רבה, לילה טוב.